יש פה משניות. תודה. טוב. אנחנו נמצאים במשנה בפרק ב', משנה ו', נכון. טוב. אין נותיים. תראה, דניאל. אין מבריחים ואין מבריחים ואין מרכיבים ערב שביעית פחות מ-30 יום לפני ראש השנה. ואם נתר מבריח או הרכיב יעקב, רבי יהודה אומר כל הרכבה שאינה שנה קולטת בשלושה ימים, שוב אינה קולטת. רבי יוסי ורבי שמעון אומר, לפני שבתות. יפה מאוד. טוב, אז אנחנו למדנו במשניות הקודמות מה הדין של לסכל, לזבל, למרוח משהו על האילנות כדי שהתולעים ימותו או כדי שיברחו, כל הדברים האלו. עכשיו אנחנו דנים מה הדין. עזוב את זה. פתחת? תשאיר פתוח. תודה. עכשיו אנחנו דנים מה הדין אדם שרוצה לטוע אילן, לעשות נטיעה. האם מותר מה הדין נטיעות בערב שביעית? אדם שרוצה לטוע אילנות חדשים, האם מותר או שאסור? אז המשנה אומרת שבערב שביעית, הרי יש דין של תוספת שביעית, אם יש דין של תוספת שביעית, אז אסור לטוע אילנות לפני השנה השביעית. כמה זמן? אז קודם כל, צריך לחכות את הזמן של שהאילן ייקלט באדמה, זמן הקליטה, ותוסיף עליו 30 יום של תוספת שביעית. אז יש לך תוספת שביעית פלוס זמן שהוא נקלט באדמה. כמה זמן הוא נקלט באדמה? מחלוקת משולשת. או 30 יום, או שבועיים, או 3 ימים. ואנחנו פוסקים שזה שבועיים. אז ביחד כמה זה יוצא? 44 יום. נכון? 30 יום פלוס 40 פלוס 14 יום. זה שתי שבתות. זה מה שאומרת המשנה. אין נוטעין ואין מבריחין ואין מרכיבין ערב שביעית פחות מ-30 יום לפני ראש השנה. מה שכתוב כאן פחות מ-30 יום, הכוונה היא חוץ מהזמן של התוספת שביעית. זמן של התוספת שביעית זה בפני עצמו, תוסיף לזה עוד 30 יום של הזמן שהוא צריך בשביל להיקלט באדמה, ביחד, לפי התנא הראשון במשנה, 60 יום. זאת אומרת, עד א' באב אתה יכול לעשות נטיעות חדשות. יותר מזה, אסור, ואם נטע או יבריך או הרכיב, יעקור. רבי יהודה אומר, כל הרכבה שאינה קולטת לשלושה ימים, שוב אינה קולטת. אז לדעת רבי יהודה, זמן הקליטה זה 3 ימים, לא יותר. אז צריך 30 יום ושלושת ימים. ושלושה ימים. כפזיין באב. כפזיין באב, עד אז מותר לנטוע נטיעות. ולפי רבי יוסי, רבי יוסי ורבי שמעון אומרים לשתי שבתות. שתי שבתות זה שבועיים, 14 יום. אז 14 יום לוקח לנטיעה להיקלט באדמה, פלוס התוספת הזאת של השביעית, של ה-30 יום, אז זה הזמן, ועד 44 יום לפני שנת השמיטה, עד ט"ז באב. למה זה לא יכול להיות חופף? מה הכוונה חופף? יש את החודש תוספת, פלוס החודש, לא אותו זמן, החודש הזה, החודש לפני ראש השנה. תחזור מסוים. למה צריך להוסיף את הזמן? זמן של תוספת שביעית.
למה חופף? כי אתה נוטע חודש לפני. כי אני נוטע חודש לפני, זה לא קשור, אני עושה את העבודה. אני צריך חוץ מהעבודה, עוד זמן של תוספת. תוספת נטו. אתה מפסיק את העבודה. אני צריך 30 יום, לא, מה פתאום, אני צריך 30 יום לפני שנת השמיטה לעזוב את האדמה. זאת אומרת שבראש חודש אלול, אתה לא נוגע באדמה. עכשיו, כל פעולה שאתה רוצה לעשות, תעשה לפני. אז למה לא עושים? בסדר, לפני, זה חודש, מה? החודש הזה שהוספת. איזה חודש? עכשיו אתה אומר חודש לפני ראש שנה, אין נוטיף. ואתה מוסיף עוד חודש של ההפסקה של התוספת. בגלל שהזמן... אתה יכול להיות חופף. בגלל שהזמן של השרשה, הוא צריך להיות... אתה לא עושה מעשה, אבל... נכון. אתה עושה מעליו, אז... נכון שאתה לא עושה מעשה. אבל אתה צריך ששנת השמיטה תגיע, אתה לא עושה מעשה בשנת השמיטה. וכאן זה ניכר שאתה עושה את זה לשנת השמיטה. בגלל שהאילן הוא לא נקלט לפני שנת השמיטה, הוא לא יקלט לפני. הוא נקלט בתוך זמן של התוספת שביעית. הזמן של התוספת שביעית בקיצור צריך להיות נקי. שאתה לא עושה בו שום דבר, וגם לא נעשית פעולה שהיא נגרמת מחמתך. אבל אם אתה נוטע, והאילן עכשיו משריש באדמה וזה נעשה מחמתך, אז גם אם אתה לא עושה כלום, אבל לא ניכר התוספת שביעית. זה השלוש שיטות, והלכה כרבי יוסי ורבי שמעון. שאלה קטנה, מאיפה אנחנו למדים ששתי שבתות זה בהכרח 14 יום ולא 8 ימים? כי למטה הוא גם כותב שתי שבתות, אז מאיפה אנחנו עובדים את זה? איך תגיד שתי שבתות זה יום? שבת בלשון המשנה זה שבוע. שבת בלשון המשנה זה שבעה ימים. זה בכמה מקומות בש"ס. שבת בלשון המשנה זה שבוע. כמו שכיר שבת, שכיר שבת, שכיר חודש, שכיר שבוע. שכיר שבוע בלשון המשנה זה לשבע שנים. זה במשנה במסכת בבא מציעא, בדף קוף יוד. שכיר שבוע זה לשבע שנים, זה לשמיטה. ושבת זה לשבוע ימים. זה בלשון חז"ל, אנחנו לא רגילים להשתמש במונחים האלו, אבל ככה היה בזמנם. משנה ז'. הלכה זה כמו רבי יוסי, לא? כן. לפי ה... כי היום היה לו גם לחישוב שנת... צריך לקרוא... העובר, שנה זין. נכון. זה כשנגיע למסכת העובלה, בלי נדר נדבר. כן, אבל אילן נתפלטר, אדע, כי לא יש לבד פה. דיברנו על זה גם שנה שעברה, נראה לי, ב... מועד קטן. גם במועד קטן, אבל שנה שעברה, ביום של הבחירות, נראה לי. אז דיברנו על זה פה, בצהריים, בבוקר, שיעור מיוחד על העוגלה. כן, זה היה ביום שלישי. גם להעביר ממשתלה לזה, נכון. נכון. טוב, בסדר גמור, משנה ז', האורז והדוחן. בכבוד. ציון. האורז והדוחן והפרגיל. לעשות חסוכים של שני שעובדה בשנה, מתעשרים לשעבר, מתעשרים בשביעית. ואם לאו, אסורים בשביעית, מתעשרים לשנה הבאה. כן, יפה מאוד. אנחנו יודעים, דיברנו על זה לא מזמן, כשלמדנו את הדין הזה של מעשרות, שכל שנה יש לה את המעשר שלה. למשל, שנה הראשונה, שנייה, רביעית וחמישית, ראשי תיבות, אבדה. אז מעשרים את התרומה הרגילה, אבל יש לנו בסוף הנוסח מעשר שני. זה מעשר שני, שמה? שהפירות, חלק מהפירות הם קדושים בקדושת מעשר שני. בזמן שבית המקדש היה קיים, אז היית צריך לעלות את זה לירושלים ולאכול את הפירות שמה בקדושה. ואם קשה לך לעלות, מה אני אעשה עם משטח הפרסקים שמה? אז תפדה את זה. כמה השווי של הפירות האלו שקדושים בקדושת מעשר שני, ואת הכסף הזה תעלה לירושלים, ושם האדם יכול לתת את ונתת הכסף בבקר ובצאן, ביין ובשיכר, ובכל אשר תאווה נפשך. זה כשהיה בית המקדש קיים. היום בזמננו אין בית המקדש קיים, אז אנחנו פודים את זה, מחללים את זה על שווה פרוטה.
זה הפרוטה הזאת שאנחנו שמים ואומרים שהפירות, המעשר שני יהיה מחולל הוא וחומשו על המטבע שייחדנו לחלל עליה. זה מה שעושים היום. או למשל היום נטע רבעי, אדם שעשה, יש לו פירות שגדלו שלוש שנים ראשונות עורלה, שנה רביעית יהיה כל פריו קודש הילולים. הפירות האלה פטורים ממעשרות, לא מעשרים אותם, הם קודש. אבל קודש מותר לך לאכול אותם, זה לא צריך לתת אותם דווקא לכהן, אבל אתה צריך לאכול אותם בקדושה. והיום אנחנו כולנו תמאי מתים, מה עושים? מחללים אותם. מטע שלם אתה יכול לחלל אותו על שקל. איזה שקל? לחלל אותו על 15 אגורות. מטע שלם, לחלל אותו על שווה פרוטה. אז למה? כי זה קדוש. אז זה בשנה הראשונה, שנייה, רביעית וחמישית, נוהג דין מעשר שני. בשנה השלישית והשישית, אז נוהג מעשר עני. לא מעשר שני, מעשר עני. זאת אומרת ש10% ממה שנמצא בפירות, אני צריך לתת את זה לעניים. זה סדר ההפרשה של התרומות ומעשרות. עכשיו, צריך לדעת שכשמפרישים תרומות ומעשרות, אז צריך להפריש. התורה אמרה, עשר תעשר את כל תבואת זרעך היוצא השדה, שנה שנה. פירות של שנה שעברה לבד, פירות של השנה לבד. כשזה פירות שהם, יש הבדל בין אם זה שנה של מעשר שני לבין אם זה שנה של מעשר עני. זה לא אותו דבר. למשל, שנה הקודמת הייתה השנה החמישית לשמיטה. השנה הזאת זה השנה השישית לשמיטה. שנה הבאה שנת שמיטה. אז שנה שעברה כל הירקות שליקטנו עד ראש השנה תפשין עין דלת, אז זה מעשר שני. כל הירקות שאנחנו מלקטים אחרי ראש השנה תפשין עין דלת, ירקות, אז זה מעשר עני, זה לא מעשר שני. עכשיו אם יש לי מטעים של עגבניות, חלק שלקטתי בערב ראש השנה, חלק הפועל התאילנדי לקט אחרי צאת הכוכבים של ראש השנה, בלי שידעתי הלך ולקט. לקט לקט, אבל תדע לך, אתה לא יכול לעשות מעשר שזה יעזור לך גם לזה וגם לזה. כי אלה שלקט לפני השקיעה זה מעשר שני, מה שהוא לקט אחרי השקיעה זה מעשר עני. עשר תעשר את כל תבואת זרעיך היוצא השדה שנה שנה. אז הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, כל שנה בנפרד, שנה של מעשר שני בנפרד, שנה של מעשר עני בנפרד, לא מערבבים ביחד. מה הדין כשהוא לא יודע? אם הוא לא יודע מאיפה זה בא, הוא לא, או שהוא יתערבב לו, מה עושים? יש לו מטעים, הוא יודע, ברור לי שזה של שנה שעברה, ויש פה גם של השנה. יתערבב הפועל הזה, הגוי הזה, לא מבין כלום במעשרות, ערבב את הכל ביחד. מתי לקטת? אומר לך חלק עכשיו, חלק בלילה. מה עושים? אז טוב, אז זה הדין הכי טוב, מה שהלכה למעשה, מה שהכי טוב. אם יש לך פירות שאתה יודע, ירקות כאלו שאתה יודע, שוודאי לקטו אותם משנה שעברה, אז זה, ותיקח פירות שוודאי לקטתי אותם מעכשיו, ירקות אני מתכוון. ירקות שוודאי ליקטתי משנה שעברה, לפני שהתערבו, לא התערבבו. אני אקח עכשיו איזה שקית שהיא שמורה בצד, שלא הפרישו מהם תרומות ומעשרות, וזה משנה שעברה. ואני אלקט עכשיו מהפירות של עכשיו, בשיעור של תרומות ומעשרות, ואז אני מפריש, הנה. זה תרומה על מה השקית של שנה שעברה, זה על החלק של הפירות שמעורב משנה שעברה. ומה שאני ליקטתי עכשיו, על החלק של השנה. אני מפריד בין הדברים. זה הכי טוב. אם אין, אין לי שקית כזאת של שנה שעברה. הכל יתערבב פה. אז מה עושים? אז מרן בשולחן ערוך כתב שאפשר לעשות על ידי בלילה. בלילה זה מחלוקת גדולה בראשונים. האם בלילה, זה גם בגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ג, למדנו את זה לפני, אפשר להגיד שנים רבות. אז חמש שנים. גמרא אומרת שאפשר לעשות על ידי בילה. צובר גורנו לתוכו ובולל. זאת אומרת, אתה תערבב. כי אתה מערבב, אז אחרי שערבבת, תיקח כמה עגבניות, אני תולה לומר
שלקחת לפי שיעור חלק של המעשר שני וחלק של הפירות שצריך להפריש מעשר עני. כשזה ביין או בשמן זית, אז אין בעיה. זה כזה, כן, הכל בלול, וזה נבלל, זה לפי חשבון, זה הכל, זה, כל טיפה, אתה לוקח כוס שמן זית או כוס יין, ברור שמוכנס שמה חלק מהשמן של המעשר שני, חלק ממה של המעשר עני. ככה זה בדרך כלל, הכל מעורבב, זה לח. דבר לח הוא כולו נחשב כגוף אחד. כך כותב הריטב"א בעירובין. כן, אבל למה ברור שזה משנה? הכל נבלל, הכל כבר מעורבב. כשיבש לא ברור שזה. אולי אתה לקחת מהחלק למטה ושם יש רק את העגבניות של המעשר שני ואין את המעשר עני. אולי, אין מה לעשות, בדיעבד, כשאין מה לעשות, הכי טוב, לו היה אפשר, זה אם הוא היה יכול לעשר מכל עגבנייה ועגבנייה. זה היה הכי טוב. אבל איך תעשה כזה דבר? בן אדם שיש לו משטחים שלמים, מה תגיד לו, מכל עגבנייה הוא יעשה את זה? זה לא, זה הפסד גדול. אין לו מה לעשות. טוב, אז באופן הזה, אז הנה חינם, שיעשה בלילה, ובאופן הזה יהיה מותר. עכשיו, כל זה דיברנו על ירקות. יש דברים שהולכים בהם אחרי השרשה. זה פירות הולכים לפי ט"ו בשבט. אבל זה, דיברנו על זה לפני ט"ו בשבט. עכשיו, המשנה מביאה כמה דברים שהולכים בהם אחרי השרשה. לא הולכים בהם אחרי לקיטה, ואין בהם חנתה. כיוון שלא שייך בהם חנתה, זה לא פירות, אז תגיד, טוב, אם זה לא פרי, אז בוא נלך אחרי לכיתה. אבל גם לכיתה זה לא הזמן, זה לא המודד הטוב ביותר, בגלל שזה דברים שהם נלקטים לא בבת אחת. קצת הם נלקטים. אז בזה אני הולך אחרי השרשה. מתי הם השרישו? מתי שהם השרישו זה הזמן שקובע. מה זה הדברים האלו? אורז, דוחן, נכון? הפרגין, פרג, השומשמין, הסומסום, כל אלה הולכים בהם אחרי השרשה. אז אם, החקלאים יודעים, אם זה השריש לפני ראש השנה, אז תדע לך, זה שייך לשנה הקודמת. אז נגיד, הפירות האלה השרישו לפני ראש השנה תשע"ה, תשע"ה שנת שמיטה. הפירות האלה השרישו, האורז, הדוחן, השריש לפני ראש השנה תשע"ה. זה גדל בתשע"ה. לקטתי את זה בתשע"ה. זה לא קדוש בקדושת שביעית. זה עד שלושה ימים לפני ראש השנה, נכון? הזמן של הקליטה? של האורז והדוחן? אני לא... ידוע לך? טוב, לא ברור לי כל כך כמה ימים זה. אולי? טוב, נסתכל בזה אחר כך, כמה זמן זה? אבל ברעיון, הולכים אחרי השרשה. אז אם זה השריש לפני ראש השנה, אז זה מתעשר לפי שנה שעברה. וזה לא קדוש בקדושת שביעית. זה לא, זה השריש בתשע"ד. תשע"ד זה לא שנת שמיטה. אבל אם זה השריש אחרי ראש השנה, אז זה קדוש בקדושת שביעית. אותו הדבר יהיה הפוך. אם זה השריש בתשע"ה ויצא לתשע"ו. אז זה השריש בשנת השמיטה. זה השריש בשנת השמיטה. השריש בשנת השמיטה, אז זה מתעשר בשנת השמיטה. אז זה פטור ממעשרות, אבל זה יהיה קדוש בקדושת שביעית. זה יהיה ההבדל. נראה את זה בפנים. האורז והדוחן והפרגין והשומשמין. תקרא עכשיו ציון. האורז והדוחן והפרגין שבעשרים ושעבר ומתארים בשביעית, ואם לאו עשורים בשביעית ומתארים בשנה הבאה. יפה מאוד. הלאה, ניסן, יש לך משנה ח'? משנה ח'? כן. משנה
בח, בית חט, בית חדש. אתה בעזרת השם בקרוב תקנה בית חדש. רק שירדו המחירים קצת, הוא אומר. בשנת השביעית. שזרעו לזרע. זרעו לזריעה ותחילה, ויוצא בהן. רבי שמעון אומר, אפונין, גמלונין, גמלונין, ויוצא בהן. רבי אליעזר אומר, אפונין, גמלונין, מי שתרמלו, בני ראש השנה. יפה מאוד. בוא תראה עכשיו. רבי שמעון שזורי אומר, עד כאן מובן? זה כן. רבי שמעון שזורי, מה זה שזורי? שזור. כפר שזור. יש היום בצפון, ליד מירון. כפר שזור. זה שם מקום. זה שם מקום. הוא קבור שם, נראה לי, דרך אגב. הוא קבור שם, נכון? כן, בשזור. כפר שזור. זה מושב, יש שם יהודים במושב. מושב שזור. מושב שזור. יש כפר שזור גם. אז זה רבי שמעון ממקום ששמו שזור. יופי. פול המצרי, פול, פולים, פולים, פול המצרי, פנו וסעו לכם, זה פול, ראשי תיבות. פול המצרי, שזרעו לזרע בתחילה, זאת אומרת, שמה שאתה זרעת את הפול, זה לא בשביל לאכול, אלא בשביל, כדי שהוא יהיה לו זרעונים ואתה תוכל לזרוע אותם הלאה, אתה רוצה יבול, לזרוע אותו, לא בשביל מטרת אכילה. אז פול המצרי שזרעו לזרע בתחילה, מה הכוונה בתחילה? שמההתחלה כשזרעת את הפולים האלו, אז התכוונת שאתה זורע אותם על מנת לזרע ולא בשביל לאכול. זאת אומרת, זרע נבט כאילו? כן, רק בשביל שתוכל לשתול אותם שוב. שמה? הדברים האלה זה עכשיו בטח. זה שודר עכשיו, אם צער כזרעים, אתה זורע אותם אחת. עוד הפעם? פולים האלה, אתה זורע אותם בשביל להוציא את הלבטיקים האלה. כן. אתה מקרב אותם, זורע אותם. שיהיה לך הרבה, כאילו. מה זה נותן הרבה? למה גרעין אחד עושה לי כמה? לא. לא, אחד. השתיל לך שאתה שותן, נותן לך הרבה תרמילים כאלה. נותן תרמילים. יפה מאוד. יפה, מצוין. בדרך כלל... נותנים לפול אחרי שהוא כתבת, נותנים למשך לגדול ואז הוא מתייבש ואז אתה כותב איזה ששתה לשנה הבאה אחרי שהוא מתייבש? כן, על העץ יפה טוב, אתה מתייבש, אנחנו נראה במשניות הבאות אז בכל אופן, פול המצרי שזרעו לזרע בתחילה כיוצא בהם זאת אומרת, הוא גם כן הולכים אחרי השרשה כמו האורז והדוחן בין לעניין מעשרות, בין לעניין שביעית. רבי שמעון אומר... אם אתה רוצה לאכול מזה. לא, אם לזרוע לא. נכון, אם אתה רוצה לזרוע אז לא. רבי שמעון אומר, אפונין הגמלונין כיוצא בהם. למה נקראים אפונין הגמלונים? כי אלה גדולים כמו גמל. אלה אפונים גדולים. הם לא באים מגמלה? נמות שלמה. אז אפונין הגמלונין, כיוצא בהם, גם הם הולכים אחרי השרשה. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר חולק, רבי אלעזר אומר, אפונין הגמלונין, מי שתרמלו לפני ראש השנה. זאת אומרת, דווקא אם הם הוקשו ונעשו תרמילים, נהיה תרמילים לפני ראש השנה, אז ילכו לפני ראש השנה. אז אני אומר שהמעשר שלהם הוא כמו השנה הקודמת. אבל אם הם תרמלו אחרי ראש השנה, אז הם חייבים במעשרות, כמו השנה הנוכחית, משעה שהם תרמלו. התקשו, אנחנו מוכנים להגיד לה. כן, אז משעת התרמיל. אנחנו הולכים לפני השרשה. מה? במה? במה שאנחנו עכשיו. באפונין? מי אמר שבאפונין הולכים אחרי השרשה? אחרי... כי זה ירק, מה? כמו האורז והאג, לא? לא הבנתי מה אתה שואל. יש לנו עכשיו לדעת מחלוקת באפונין הגמלונין.
האם אפונין הגמלונין הולכים אחרי האם הולכים אחרי השרשה או אחרי לקיטה. לפי רבי שמעון ורבי אלעזר, אז הולכים אחרי השרשה. לפי תנא קמא במשנה, שהוא לא יזכיר את האפונין הגמלונין, אז בפשטות, אז גם באפונין הגמלונין הלך אחרי לקיטה, לא אחרי השרשה. עכשיו מה אתה שואל? לא, אני לא הבנתי, זה כאילו אמרתי, הירקות אוכלים לבוא מרמר לפי ה... בירקות, אחרי לקיטה. באורז, דוחן. דוחן, ולא, אוכלים לפי השלושה. כן, כיוון שכשאתה לוקט אותם, אז הם לא נלקטים ביחד, אלא חלק מוכן, חלק לא מוכן, חלק מוכן, חלק לא מוכן. אז חכמים אמרו, בזמן ההשרשה, כולם מוכנים ביחד. אז הולכים אחרי ההשרשה. עוד משנה, בכבוד. אבנר. משנה ת'. הבצלים והזרסים וכל המצרי שמנע מהם מים 30 יום לפני ראש השנה באשרים לשעבר ומותרים בשביעית ואם בעל עשורים בשביעית ומתעשרים לשנה הבאה בשל בעל שמנע מהם מים שתי עמות דברי רבי מאיר וחכמים מהם שלוש. יפה מאוד. הבצלים הסריסים זה בצלים שהם לא עושים זרע, זאת אומרת שלא שייך לזרוע אותם, לשתול אותם עוד פעם אחר כך. רק אני לא הבנתי, בצלים, שתלים בצלים? יש. ומה זה נותן לך? שיהיה בצל ירוק? כן. רק הבצל ירוק? לא, הוא גם מוציא אותו. איך? כשהוא מוציא עוד יש כאילו לידו. כן? לא, בדרך כלל לא מוציא עוד. אתה שם ראש בצל. ראש בצל, אני... לא, לא, אם בצל ירוק או אם זה סוג אחר, אז זה נוי. אני יודע ששמים את הבשם את בצל, אז בצל ירוק יגדל, אבל מה, יגדל עוד ראש בצל יגדל לידו? יש, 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 תלוי מתי אתה שם. כן. אז תלוי באיזה גודל שלו? תלוי מתי אתה שם, ומוציא עוד כמה, שלוש, ארבע ראשים לידו. טוב. כן. אז הבצלים הסריסים, ופה למצרי, עכשיו, פה למצרי, שהוא זרע אותו בשביל ירק, לא בשביל זרע. אז אלה בצלים שאוכלים אותם. ופה למצרי, פולים, שאוכלים אותם. שמנע מהם מים 30 יום לפני ראש השנה, מתעשרים לשעבר ומותרים בשביעית. ואם לאו, אסורים בשביעית ומתעשרים לשנה הבאה. מה הכוונה? בדרך כלל, למה בירקות הולכים אחרי לקיטה? בגלל שהירקות, הגמרא אומרת, הם גדלים על כל מים. כל, תמיד הם ממשיכים לגדול, תמיד הוא ממשיך לגדול. אז הוא תמיד שותה מהמים, תמיד הוא שותה. לכן, אם אתה לוקט אותו, אם אתה לוקט אותו אחרי ראש השנה, אז מה זה משנה שהוא יתחיל לגדול לפני ראש השנה? מה זה משנה? לא הולכים אחרי שהוא יתחיל לצמוח, כמו בפרי. בגלל שהוא כל הזמן ממשיך לגדול. אז כיוון שהוא ממשיך לגדול, אז תמיד... תמיד אני משקיע אותו, אז אני הולך בתר לכיתה, זה בירקות. אבל בבצלים הסריסים ובפול המצרי הזה, שהוא 30 יום לפני ראש השנה, הוא מנע מהם מים, לא ישקע אותם, והם המשיכו לגדול, אז ממילא לא שייך להגיד שהוא ממשיך לגדול על כל מים, לכן הוא יתעשר לפי השנה הקודמת, לפני ראש השנה. אבל אם הוא כל הזמן ימשיך לתת מים, אז כן, אז כל הזמן, אז הוא יתעשר לפי עכשיו. זה לא רעי, וגם עכשיו, עץ פרי, הפרי קטן, אולי אתה לא מגודל, אני אומר לו, הוא כלומר, אני מסתכל, בעצם גם בפרי, גם בעץ זה ככה. בעץ, הגמרא אומרת, בגלל שירדו רוב גשמי שנה, ואז הוא קלט את רוב הגשמים כבר, נכנס לגזע. מה שתשקה מכאן ואילך זה בונוס, אבל הוא לא צריך את זה. הוא כבר, את עיקר הכוח שלו הוא קיבל. לכן למשל בגשמים שירדו אחרי ט"ו בשבט, אחרי זמן החנתה, אז גם אם ירד גשם, אבל זה כבר לא יהיה אותו, זה כבר לא אותו אפקט. בגלל שהגשמי, האילן צריך את זה עד החנתה. מהחנתה ואילך זה לא כל כך חיוני בשבילו כמו לפני. אז אלה הבצלים הסריסים ופול המצרי שמנע מהם מים 30 יום לפני ראש השנה,
מתעשרים לשעבר, הם יצאו מתורת ירקות. ומותרים בשביעית, אפילו שליקטתי אותם בשנת השמיטה. ואם לאו, אסורים בשביעית ומתעשרים לשנה הבאה. ושל בעל, לפי השנה הנוכחית, מתי, מה השנה עכשיו? אסורים, מה השאר? מה? או זה או זה, תלוי. אם זה שנת שמיטה, אז זה אסורים בשביעית. אם זה לא שנת שמיטה, אז אני הולך לפי מתי שליקטתי. תלוי מה עכשיו השנה הנוכחית שאתה מלקט. שנת שמיטה, אם זה שנה רגילה, כן. אם זה שנה רגילה, אז מלקט, אז מתעשרים לשנה הבאה. ושל בעל שמנע מהם מים שתי עונות, דברי רבי מאיר. החכמים אומרים שלוש. בעל זה שדה שהיא בעמק, כמו שהגמרא אומרת בתחילת מסכת מועד קטן. בעל זה מלשון לישנא דמייטבותא, היא יושבת טוב השדה הזאת, לא חסר לה מי גשמים, היא שדה שיושבת בעמק, כל הגשמים יורדים אליה. אז השדה כזאת של בעל, שאפילו שהיא מקבלת מי גשמים, אבל לירקות תמיד צריך מי גשמים. אז אם הוא מנע מהם מים, מהירקות, מנע מהם שתי עונות, או לפי כזה לדעת רבי מאיר, ולדעת חכמים שלוש עונות, אם מנע מהם מים מהירקות שתי עונות או שלוש עונות, אז גם כן לא הולכים אחרי לכיתה, אלא לפי ממתי שמנעת מהם את המים. אז יתעשר לפי השנה שעברה, ואם זה יהיה ירקות שנכנסות לשנת השמיטה, הם לא יהיו קדושות בקדושת שביעית. מה זה עשו מדובר בשדה שבדרך כלל צריכה השקעה. בירקות הם תמיד צריכים השקעה. אפילו בשדה כזאת שיש לה מים, שהיא רוויה. אבל בדרך כלל אתה משקה. רק עכשיו מנעת מים ולא השקעת. אז באופן הזה, שמנעת מים ולא יש קטע, אז אני אומר, טוב, לא יש קטע, אז זה יתעזר לפי שנה שעברה. אבל אם כל הזמן לא, אתה לא משקה, אז יש לזה את הדין הרגיל. אם זה בשנה, בשנה השנייה... כל השאר רתיחים, גרעינים של הרתיחים, לא משקים אותם. מים של החומר, נשאר על... כשזה מה? השטחים של הרתיחים, של הגרעינים שלהם, לא משקים אותם. אבטיח לגרעינים? כן, כדי יוצאים אליו את הגרעינים, משאירים אותו בסדבי להשקות. ואז מה? טוב. הוא יודע על המים שיש פה. טוב, בין כך הוא לא צריך מעשר. זה לא נזרע ליחידה בכלל. הגרעינים, תעשר את הגרעינים. כן. בסדר. טוב, אז אנחנו ניטול ידיים בדברי תורה של בפרשה בתוך הסעודה. הרי ברכת המזון. שבא ברוך הבא.